שלום לכולם, אני ממש שמח להמשיך את הסדרה שלנו. זו הזדמנות מדהימה לפגוש כל פעם דמות אחרת. והיום אנחנו הולכים לעסוק בדמות המכוננת, בחיי אולי, הרב שלי, למרות שנולדתי 60 שנה אחרי שהוא כבר נפטר, מורנו רבי יוסף חיים, חכם יוסף חיים, הידוע בכינוי בן איש חי. אני קצת אתן לכם ככה איזה הקשר תרבותי, לפני שניכנס אל הדמות, אני משפחה עיראקית, ההורים שלי באו מבגדד, עלו בשנות ה-50. אבא שלי תמיד היה מתנשא על אמא שלי, ואומר לה שהוא מצפון בגדד והיא מדרום בגדד, וזה לא אותו דבר, אבל כולנו באנו משם, ודמותו של הבן איש חי הייתה דמות מכוננת, זאת אומרת, זו דמות שמלווה אותך לאורך כל השבוע והשנה. אנחנו למדנו את ספריו, סיפרנו סיפורים עליו, שרנו פיוטים שלו, דמות מאוד מאוד עצומה וגדולה, אבל לא רק גדולה ליהדות עיראק, היא גדולה באמת. כלומר, אנחנו מדברים פה על תלמיד חכם בסדר גודל, אדיר, אחד מגדולי חכמי ישראל במאה ה-19, ואני עוד רגע אכנס לדמותו ואספר לכם קצת עליו. באמת אנחנו עסוקים פה בדמות מאוד מאוד גדולה ורבת פעילות, פעילה בתחומים רבים מאוד של החיים הדתיים, ואני הולך ומשתפר, יותר נכון הבת שלי הולכת ומשפרת אותי, ומהרצאה להרצאה אני כבר מתחיל לעבוד עם מצגות, אז אל תחשבו שאני הכנתי אותה, את הקרדיט אני אתן לבת שלי. אז הנה חכם יוסף חיים, אתם רואים אותו במראה שלו, אין לו הרבה תמונות, מאוד מיינת להצטלם, נדמה לי שיש כשלוש או ארבע תמונות, רבים סוברים שהתמונה הזו היא לפני שהוא בא לבקר בארץ, ב-1869, וחכם יוסף חיים, או הריח, רבי יוסף חיים, ראשי תיבות הריח או הריח הטוב, חי בשנים 1834-1909, הרבה אנשים, כשאני אומר להם מתי הוא חי, קצת עמומים, אומרים, הוא נראה לנו דמות כזו מימי קדם, במיוחד שרואים תמונה שלו, אז בטוחים שהוא חי ככה לפני איזה 500 שנה, איזה גירוש ספרד או משהו כזה. אז לא, רבי יוסף חיים חי במאה ה-19, וממש פגש את המודרנה, את ההשכלה, בעיצוב המזרחי שלה, אבל ממש פגש את העולמות המתחדשים, והגיב אליהם. נעסוק היום מעט בדבר הזה. בואו רגע נקבל כמה נתונים עליו, כדי שנדע על מה אנחנו מדברים. אז אמרנו שהוא נולד ב-1834, והוא נולד למשפחת רבנים, משפחת אל חכם, הסבא רבי משה חיים, האבא רבי אליהו חיים, היו הרבנים הראשיים של בגדד. אנחנו צריכים לדעת שהמשפחה הזו נחשבה משפחה חשובה מאוד מבחינת לימוד התורה, נהגו לקרוא לה משפחת אל חכם, הייתה משפחה ידענית, ידועה מאוד, בלמדנותה וחריפותה ומנהיגותה. הסבא היה הרב הראשי של בגדד, ופתח בעצם שרשרת, הבן גם הוא רבי אליהו חיים, היה הרב הראשי, אבל הבן איש חי לא היה הרב הראשי של בגדד, הוא לא הסכים. הוא לא הסכים לשום תפקיד רשמי. היה לו מנהיגות קריזמטית, מנהיגות, הייתי אומר, סוחפת. הוא לא נשא תפקיד רשמי. המנהיגות שלו הייתה כל כך גדולה, שכשהיו שאלות בבית הדין בבגדד, לא הלכו לרב הראשי, אלא הלכו אל הבן איש חי, הוא הדמות המובילה, המארגנת, המעמיקה מכולן בכל התחומים, והוא בעצם ממשיך את השושלת. שתי הערות קצרות, רק כדי לקבל צבע, ישיבת פונוביץ' של בגדד, או ישיבת מרכז הרב, או הגוש עציון, אני כבר לא יודע מה המקבילה של בגדד, היא נקראת מדרש בית זילחה. בית מדרש, שהוא בית מדרש שבו מתכנסים מאגר עצום של חכמים, הדמות המובילה, שמו חכם עבדאללה סומך, יש רחוב כזה בנחלאות, נכון? עברתו את זה לרבי עובדיה סומך, אבל השם המקורי הוא עבדאללה סומך. חכם עבדאללה סומך מקים את מדרש בית זילחה,
וכולם מתכנסים שם, זה מקום מאוד משמעותי, עוד רגע נראה תמונה, והוא לומד שם אבל רק זמן קצר, הוא גאון, ולכן הוא מגיע למדרש בית זילכה מוקדם מאוד, מוקדם מרוב התלמידים, הוא נשאר זמן קצר בישיבה, ובעצם את רוב הזמן הוא מבלה לבד, בעליית הגג, כבישקן בפרסית, יש שם ספרייה ענקית של אבא שלו, בהזדמנות אחרת נדבר על אבא שלו וסבא שלו, ויש שם מאות, אולי אלפי ספרים, וחכם יוסף חיים, הוא תולעת ספרים, הוא עובר על הספרים מתחילה ועד סוף. בגדד היא עיר ענקית, עצומה, חשובה מאוד, גם מבחינה כלכלית, ודאי מבחינה תורנית. עשרות רבות של תלמידי חכמים, בתי מדרש, מרכזים רוחניים, הרבה עולם של קבלה, הרבה עולם של הלכה, הרבה עולם של דרוש. החידקל הוא הנהר המשמעותי סביבה, יש הרבה עיסוק בו. והנה בית מדרש זילכה, זה הכניסה, אתם יכולים לראות את השער, את שער הכניסה, ומצד שמאל תמונה רגילה של כמה וכמה רבנים, יש פה דמויות מאוד ידועות, אבל אלה למדו בישיבת, צמחו במדרש בית זילכה, יש פה את רבי אליל שמי, ועוד כמה חכמים, אני לא רוצה לעסוק בהם, אלא רק לתת לכם הבנה של הרוחב שבו אנחנו נמצאים, אנחנו נמצאים במרכז מאוד מאוד גדול, אני אזכיר לכם שבשבוע שעבר, פרחה ססון, כשהבן איש חי שולח למכתב ללונדון, אז מבחינתו לונדון היא פריפריה. הוא נמצא במרכז, הוא נמצא במרכז עצום, דרמטי, משמעותי, של ספרות, הגות, הלכה, קבלה. הוא שואל את עצמו מה קורה שם בלונדון הרחוקה, האם גם שם יודעים ללמוד גמרא. מבחינת התחושה, קורה דבר מאוד דרמטי בעיראק, ומי שאגב מכיר, אני לא אעסוק בזה, זה רק בבחינת רקע, עיראק משפיעה מאוד מאוד על ירושלים. כלומר, למשל, רבים מראשי ישיבת פורת יוסף, היו רבנים עיראקים שגדלו בעיראק, והגיעו לירושלים וכיכבו בה, והפכו להיות גדולי הפוסקים, חכם אפרים כהן, רבי סלמן אליהו, האבא של הרב מרדכי אליהו, ועוד רבים, הרב בן ציון חזן, שהיה הרב הראשי הספרדי של הרובע היהודי, וממקימי פורת יוסף. מר שיבת מדרש בית זילכה, שימו לב, לא בית מדרש זילכה, אלא מדרש בית זילכה, ככה קוראים לזה בעיראק, מקום מאוד משמעותי, והבן איש חי לומד שם, וכל הזמן משתף פעולה עם בית המדרש, כלומר שולחים לו שאלות, מתעניינים, אבל כדי להבין את הסיפור של הבן איש חי, הסיפור של הבן איש חי מתחיל כאן. אתם רואים פה תמונה של בור, לקחתי אותה מהאינטרנט, זה לא הבור האמיתי, אבל הסיפור המכונן על הבן איש חי, הוא סיפור מיוחד במינו, בגיל 7 הוא נופל לתוך הבור, צריך לדעת, שבבגדד אנשים חיו בחמולות, הם חיו במבנים מאוד גדולים של 3 קומות או 2 קומות, אבל בחצר של חטא. בקומה השנייה והשלישית גרו, בקומה הראשונה היו מחסנים, מקווה, בור מים, תנור לכל החמולה, ויוסף חיים משחק עם אחותו בבור, הוא נופל לבור, ובגיל 7 נרעש כולו לחוץ, והוא נשבע שאם הוא ינצל, הוא יקדיש את חייו לתורה, אחותו מזיקה עזרה, מצילים אותו, ומאז נכנס מאוד עמוק כבר בגיל 7 לתוך עולם התורה, השוט הראשון שלו היה בגיל 14, ומפה הוא כבר פרח ועלה. יש פה, אנחנו מדברים פה על גאון, על מטאור, שבעצם עולה בשמי עולם התורה במזרח, ו... הדמות הזו, הבן איש חי, רבי יוסף חיים, היא דמות רבת תחומים, ומגדולי פוסקי ההלכה של העולם הספרדי. הספר הכי מוכר שלו הוא בן איש חי, ספר הלכות, ספר מקסים, מרתק, בנוי לפי 2 שנים, תוכנית לימוד של דו-שנתית. אני גדלתי בבית הכנסת אלי כהן באור יהודה, כנסת לעולי עיראק,
אבא שלי, חכם אבו יהודה, היה הרב של בית הכנסת, עלה מבגדד, זכה עוד ללמוד במדרש בית זלחה, והיינו לומדים כל שבת שעתיים בן איש חי. זה מסודר לפי פרשיות השבוע, ואתה לומד הלכות, ותוך כדי ההלכה אתה מפליג להגדה, וטעמי המצוות, ושאלות הלכתיות שעולות מן הספר הזה. זה הספר שקבע שהייתי אומר, את ארץ ישראל עד שנות ה-80 וקצת, ואז בא ילקוט יוסף, ומי שמכיר, ילקוט יוסף והבן איש חי, הרב עובדיה יוסף והחכם יוסף חיים, יש ביניהם, למרות שהם לא חיים באותו זמן, יש ביניהם עולם שלם של מתח בין שתי אסכולות הלכתיות, נדבר על זה בהזדמנות אחרת, אז זה הספר בן איש חי, אחריו, אני רק ככה מביא בפניכם, יש את הספר מקבציאל, זה ספר שלא מצאו אותו עד לפני 5 שנים, מופיע בכל הכתבים, וכן כתבתי במקבציאל, כל הזמן מזכיר, לא מצאו אותו, מצאו אותו לפני 5 שנים, יש עדיין 5 ספרים של הבן איש חי, שנמצאים בארכיון האמריקאי, במלחמת המפרץ, כשהאמריקאים כבשו את בגדד, הם כבשו את ארמונו של סדאם חוסיין, מסתבר שסדאם חוסיין שדד את מחסני הקהילה היהודית, ונמצאו שם אוצרות, כולל ספר תורה שהבן איש חי בעצמו כתב, סיפור מאוד יפה על זה, וגם ספרים מקבציאל, רב ברכות, שהוא סוג של אנציקלופדיה הלכתית, שבו הוא מפרש מושגים, רב פעלים, שזה השו"ת המרכזי שלו, עוד יוסף חי הלכות, ואני רק מביא חלק, כדי שתהיה לכם תמונה, שמדובר בפוסק מאוד מאוד רציני ורחב, בכל תחומי התורה, דיני יום ומועדות, ואיסור והיתר, וגיטים וגירושים, שהם הנושאים הכי, הכי רגישים, מאוד מאוד מעמיק, בתחום ההלכה, גם תורה לשמה, שהוא ספר חצי קבלי, חצי הלכתי, אבל אם אני כבר מדבר על זה, אז גם מגדולי המקובלים. אנחנו מדברים על מקובל מאוד מאוד משמעותי, שכתב ספרים בקבלה, ועסק בקבלה, ולימד קבלה. ספר אחד מוכר שלו, זה דעת ותבונה. זה ספר שבו הוא מנסה להפיץ את תורת הקבלה באופן מסוים, להנגיש אותה, להביא טקסטים משמעותיים, להסביר כמה חשוב לעסוק בקבלה. יש פה את תורה לשמה, ולמטה אם תסתכלו טוב, כתוב סוד ישרים, ספר קבלי, או למשל לשון חכמים, תפילות וסגולות לתיקוני נפש כפרת עוונות. הנושא שלנו היום הוא לא הביוגרפיה של הבן איש חי, אז אני לא יכול להעריך. כל מה שאני רוצה ככה בשלב הזה, זה שתהיה לנו תמונת רוחב על מה אנחנו מדברים. אז אמרנו שהוא היה איש הלכה גדול מאוד, הוא היה מקובל עצום וחשוב, הוא גם היה דרשן מופלא. בן איש חי היה דרשן עצום, דרש דרשות בכל יום, איך שעה וחצי, בכל שבת, כמה שעות, בכל חג, ב4 שבתות היו סוגרים את כל בתי המדרש, ובבגדד כל בתי הכנסת, והיו באים לשמוע את הדרשה שלו, שבת הגדול, שבת תשובה, שבת לפני פורים, ושבת קלה, שבת קלה היא שבת לפני שבועות, לפני החתונה, שבת קלה. נפלאים מעשיך, זה לא ספר שהוא כתב, זה אונתולוגיה שתלמיד שלו יצר, אבל יש פה עוד יוסף חי, ובן איש חי דרשות, ונווה צדיקים, ומה אנחנו מדברים על עושר עצום, הבן איש חי בערך כתב כ-80 ספרים. ועוד ידו נטויה, כן, אתם יודעים שרב טוב, אתם יודעים מי רב טוב, אם אחרי שהוא נפטר הוא ממשיך לכתוב ספרים, אז הוא רב טוב, כן? למשל, הרב שגר פורה מאוד מאז שהוא נפטר, נכון? כל כמה זמן מוצא ספר חדש, הרב סולובייצ'יק ממש פורה אחרי פטירתו, אז גם הבן איש חי אחרי פטירתו מוציא ספרים, כמובן שהכוונה כתבי יד, יש היום כ-80 ספרים, אבל עוד יוצאים ספרים רבים בכל התחומים האלה. בן איש חי, שזה ספר דרשות לשבתות מיוחדות, ובניהו על אגדות הש"ס. ומה מאפיין אותו? אתם יודעים, ניסיתי לחפש איזושהי הגדרה להרצאה שלנו, שהיא תהיה הגדרה על רגל אחת.
ואני חושב שצבי זוהר, חוקר מאוד חשוב, אולי החוקר הכי חשוב בתורת חכמי המזרח, הגדיר הגדרה יפהפייה. הוא הגדיר את זה ככה, כאין שילוב של צדדים בולטים של הגאון מווילנה, ואצל המגיד מדובנה גם יחד. וזה בעיני הגדרה יפהפייה. הגאון מווילנה מייצג למדנות, עמקות, קבלה, הלכה, גאונות, פלפול במובן הכי מדוקדק ועמוק שזה. המגיד מדובנה משלים, סיפורים, אנקדוטות, סיפורי לקח, והבן איש חי הוא שילוב מאוד מאוד מיוחד, אתם תראו את זה עוד רגע, של מצד אחד למדנות, עמקות, מצד שני עממיות, הוא מסוגל לספר בדיחה, הוא יודע איך מספרים סיפור, למשל, סיפור מאוד יפה עליו, שגם הופיע בחכימה, שכל יום פורים הוא היה עושה דרשת פורים מצחיקה מאוד. הוא עושה ממש סטנדאפ בבית הכנסת הכבירי, הגדול, הכביר בבגדד, ואנשים היו ממש, זה היה אירוע שאנשים היו, היינו אומרים בסלנג, משפחים. והוא היה עושה את זה עם הרשת פנים רצינית. הוא היה עושה הצגות, ומסביר איך המן רצה, ומה מרדכי עשה, שלב מדרשים. אז פעם שאלו אותו, איך תלמיד חכם גדול כמוך, עצום, עוסק בלהצחיק להצחיק אנשים? הוא אמר, משפט בעיניי מאוד עמוק, רק הצחוק יכול לנצח את המלק, יכול לנצח את הפחד. חוש הומור טוב מרקח, מחליק, מפזר, מפרק. קריקטורה טובה יכולה להיות יותר טובה ממאמר בין אלף מילים. והאמירה הזו שהבן איש חי, שיש לה הקשרים מאוד עמוקים נפשיים, בעיניי גם מייצגת את הצד הזה שהוא אומר, אני צריך לפגוש את הקהל, צריך לדבר איתו, מה? צריך גם שיהיה נקודת מגע, ואם נקודת המגע היא גם לספר סיפור טוב, אני יודע לספר סיפור טוב. ואגב, אני לא, שוב, לא אוכל להרחיב, אבל כתבה עבודת דוקטורט שלמה, רבקה קדוש, על המתודולוגיה של הבן איש חי, כשהוא מספר סיפור, שהוא עורך דרשה, והיא מראה שיש טקסטים שהוא ממש מדבר על איך דורשים, לא, זה חשוב לו לשאול את השאלה או להגיד איך נושאים דרשה, איך דרשה יכולה לעבוד, מה צריך לעשות, מה לא צריך לעשות. אני רוצה להראות לכם טקסט ממש ככה קצר, שבו הבן איש חי בעצמו מתאר את הדרשה שלו. כן? הוא אומר ככה, הקיבוץ בן פורת יוסף הוא קהל רב, אשר אין להם ידיעה והשגה בפלפול, וחקירות, וקושיות ותירוצים בגפת. גמרא פוסקים, תלמוד. ואף על פי שנמצא באבאים חכמים ולמדנים, ראיתי בני עלייה והם מועטים, והדרוש נתקן בעיקרו בשביל המון העם. אני רב קהילה. ואם אני רב קהילה, אני לא יכול לדבר רק לאליטה. אני לא יכול לדבר רק לאלה שמסוגלים להבין דברים עמוקים. אני צריך לדבר לכולם, ולכן צריך שתהיה אגדה שווה לכל נפש, ולהיות הדרוש מאכל כל אדם, שקטן וגדול ישמעו ויבינו. וזאת גאונות. הגאונות היא לא לדבר רק אל האליטה, אבל הגאונות היא גם לא לדבר רק להמון, לציבור הרחב. הגאונות העמוקה שלו זה היכולת לדבר בו זמנית, גם לאליטה וגם לציבור הרחב. היכולת לשזור קבלה עם סיפור פרודיה על סיטואציה מסוימת, עם איזה מדרש הלכה ואיזה פלפול הלכתי, הייתה לו יכולת מאוד מאוד יוצא דופן, לחבר, להרגיש את הקהל, ולדבר אל הקהל בצורה הנכונה. וזה חלק מהגדרתו כרב קהילה, כלומר מבחינתו, אני צריך לדבר לקהל, אז אני צריך להבין מי זה הקהל. וכן ציווה אלוהינו בתורתו הקדושה, כל את העם, האנשים והנשים והטף. כלומר, מה זה דרשה טובה? דרשה טובה היא דרשה שבו הציבור כולו מבין אותך ואיתך. עכשיו, אני מודה שלא הספקתי להגיד עליו כמעט כלום. כלומר, אנחנו כבר 20 דקות מדברים עליו, ואני קצת מנסה להסביר מי הוא היה, אבל אני באמת, יש לי קורס באוניברסיטה השנה, שלם, קורס שנתי על הבן איש חי. ואני חייב לומר לכם שגם שם אני לא מרגיש שאמרתי ולו קמצוץ ממה שיש עוד לומר עליו. מדברים על דמות באמת מאוד גדולה, אבל אני חושב שקיבלנו
את רוח הדברים. אנחנו מדברים על תלמיד חכם עצום, רחב דעת וידיעה. כמה חברים פה סיפרו שהם קנו את ספר החידות שלו, כתב גם ספר חידות, זו אמירה מרתקת מבחינה תרבותית ורוחנית, מה לרב עם חידות. כן, חידות זה חלק מההפעלה של השכל, של התבונה האנושית, זה קשור גם לגישתו להשכלה ותבונה, אבל בזה אנחנו כבר כמובן לא נוכל לעסוק, כי הנושא שלנו היום הוא נושא בעיניי מאוד מאוד מיוחד. הנושא שלנו הוא ההתייחסות של הרב יוסף חיים, הבן איש חי, למסורתיים, אפשר לקרוא לזה חילונים, אפשר לקרוא לזה אנשים שאינם שומרים תורה ומצוות. יש לו לא מעט טקסטים שעוסקים בזה, זה מלמד שהתופעה מוכרת לו, שהוא מכיר אותה גם בעיראק, אתם תראו שהוא גם מכיר אותה באירופה, הוא שומע עליה גם באירופה, אבל הוא מכיר אותה, והוא רוצה להגיד עליה הרבה דברים משמעותיים, ואנחנו נעסוק היום ממש בכמה טקסטים, חלקם, רובם מעולם המדרש, מספרות המדרש שלו, רובם מהספר עוד יוסף חי, שהוא הספר המרכזי, מי שרוצה לקנות. זכיתי השנה, ברוך השם, וחיברתי ספר על הבן איש חי, שנקרא שערי חיים, ממש התרגשות גדולה, היה לי באמת התרגשות מאוד עמוקה להביא את תורתו לציבור הרחב, ואתם מוזמנים לעיין שם מי שרוצה להעמיק. אנחנו בחרנו, גם שם יש דיון בסוגיות האלה, אבל אנחנו בחרנו, אני בחרתי פה בשלושה סיפורים ועוד טקסט הלכתי אחד, כדי להבין מה הוא אומר, אז בואו פשוט נצלול לתוך הדברים עצמם, אני מתחיל. והעניין הוא התבהר, אני מביא לכם קטע עכשיו, מתוך הפירוש שלו לפרשת בראשית, בספר עוד יוסף חי, בסדר? לסיפור יש הקשר, ואנחנו לא נספיק לעסוק גם בהקשר, הסיפור עצמו הוא מאוד משמעותי. והעניין הוא התבהר על דרך המעשה, באדם אחד בריון שבא לבית הכנסת ביום כיפור סמוך למנחה, אחר שאכל ושרד תפשית של בשר בביתו. אני רוצה שרגע תזכו ביום כיפור האחרון, כשבצהריים הלשון כבר יבשה, אתם כמעט יום שלם צמים, עוד כמה שעות הצום יחלוף, ולבית הכנסת נכנס בריון, כשאכל בבית ארוחת צהריים ביום כיפור, לא בערב יום כיפור, אלא ביום כיפור עצמו, אכל תפשיל בשר. כלומר, לא גנב איזה משהו קטן, אלא ממש ישב ביום כיפור לאכול ארוחה. הוא בא וישב בבית הכנסת אצל אחד שמכירו, ויאמר, תן לי סידור שאתפלל בו, כי שכחתי להביא הסידור עימי. התמונה הזו היא תמונה בעיניי מאוד חזקה. אתם צריכים רגע להיזכר או להבין. היום, כשאני בא לבית כנסת, תמיד בצד יש ארון מלא סידורים. אבל לפני 150 שנה, סידורים היו דבר מאוד מאוד יקר. אדם בא לבית הכנסת עם סידור מהבית. לא היה סידורים בבית הכנסת לחלק. ולכן, כשהוא בא, אחרי שהוא אכל ארוחה עם בשר ביום כיפור, נכנס לבית הכנסת, הוא אומר, תביא לי סידור, אתם מבינים שאנחנו מתארים פה מישהו שהוא... צריך להגיד מה עושים איתו, ושימו לב מה עושה המתפלל. וזה האיש, הסתכל, אנחנו בשורה הרביעית, הסתכל בו שהיה מדבר עמו, וידע שזה אכל בביתו ובאת לבית הכנסת. יען כי ראה שפמו, כי יש בו לכלוך של תבשיל. כן? פה בקצה רואים את הטבית, רואים את הקובה, והוא אומר, האיש הזה לפני שעה אכל בבית. ויעץ לו סידור של חול, הוא פתח הסידור איפה? בברכת המזון, ואם סרנו לזה הבריון, פתוח בברכת המזון. זאת תמונה יפהפייה. אמרתי לכם שהבן איש חי מאוד אהב פרודיות, הנה היא לפניכם. מה, פותח לו ברכת המזון. מה הוא בעצם רוצה לומר בזה? אני חושב, אתם מוזמנים להגיב ולדבר, אני אשמח מאוד, אני חושב שבפשטות הוא מתכוון לומר לו, מה באת אלינו? אתה חי ביום חול, אתה או איש של חול, לא איש של יום כיפור. אתה חי בציר זמן אחר, אתה לא איתנו. אתה לא שלנו פה. אז אם אתה מתעקש, אני אפתח לך סידור של יום חול בברכת המזון, ובעצם אין דבר יותר זר
מברכת המזון ביום כיפור. והאורח, כן, סליחה, המארח, המתפלל, בעצם אומר לו, אין לך מקום איתנו, מה באת? למה באת? וראה הבריון, אני ממשיך רגע בסיפור, וראה הבריון שמקום שפתח לו אינו תפילה, אלא ברכת המזון. והיא אומר לזה האיש, כאן הוא ברכת המזון, למה ללמוד אתה ברכת המזון שפתחת לי? ואינו, מפני שאכלת בבית ושכחת וברך ברכת המזון. לכן פתחתי לך כאן, כדי שתברך אתה ברכת המזון על חייתך. עכשיו, המתפלל גם יודע שהוא לא ברך ברכת המזון. איך הוא יודע? עוד רגע תראו. יש פה איזה היבט הלכתי שאתם צריכים להכיר אותו, שמאוד מאפיין את הפסיקה של המקובלים, שהבן איש חי הוא חלק ממנה, בואו ננסה לראות אותה. ויומר, סליחה. כן. ויומר, מי יגיד לך שאכלתי? ויומר, שיער השפה שלך מכאן ומכאן, הם מעידים כי שכחת לרוחצה מלכלוך התבשיל. מראה לשפתיים שלך, שני עדים, עד אחד ועד שני. אומר רבי יום, כן, אכלתי היום. אבל איך אברך ברכת המזון בלא מים אחרונים? ופה אתם צריכים לדעת משהו שהוא לא כל כך מוכר, אז אני רגע אסביר. יש הלכה שכתובה בתלמוד שצריך לפני ברכת המזון לעשות מים אחרונים. מים אחרונים זה שטיפה קלה של אצבעות הידיים לפני ברכת המזון. הסיבה המקורית היא איזה סיפור מאוד דרמטי עם מלח סדומית. כלומר, מלח מסוכן שאכלו איתו, ואז אם נגעו בעיניים, זה סיכן את העיניים, ולכן הקפידו שבסוף הארוחה השטפו את הידיים, ונוצרה מחלוקת בעם ישראל. 1,000 שנה אחרי נוצרה מחלוקת. בעלי התוספות, שהם הדמויות המרכזיות בעולם האשכנזי, אמרו, רגע, אין כבר מלח סדומית. בטלה הגזרה, לא צריך מים אחרונים. ורבים מחכמי אשכנז הלכו בעקבותיהם, לא כולם אבל רבים, בעוד שאצל חכמי המזרח או החכמים הספרדים רבים אמרו לו, אנחנו לא מבטלים את המצווה מפני טעמה, והשאירו את המצווה על קנה והתחילו לתת לה טעמים נוספים. לפי הקבלה, כשאני עושה מים אחרונים, אני לוקח את שאריות האוכל, ובעצם כביכול, אני אומר רעיון קבלי שמוזר לאוזן מודרנית, כביכול בזה אני נותן ליצריות שלי טיפה מן האוכל. אני אומר, האוכל הזה אני לא ייהנה ממנו, אני לא גומר את הצלחת. הטיפה שנשארה לי בידיים, אל תשכחו שלא אכלו עם סכין ומזלג בארצות המזרח בשלב הזה, אז הידיים שיש בהם קצת שומן וקצת, את זה אני לא אוכל. אני משאיר את זה כביכול ליצריות שלי, ואני נוטל את האצבעות, ומה עושה? סתכלו, אני מנקה את השפה. זה מה שאני עושה. עכשיו, אם הוא לא עשה מים אחרונים, אז מה הוא לא עשה? הוא לא ניקה את השפתיים. אז מה יש לו על השפתיים? סימן של אוכל. אז אומר האיש, זה קטע נפלא, אכלתי היום, אחרי חבר ברכת המזון, בלא מים אחרונים. וזה בעיניי תיאור מדהים, של המסורתיות. אני רגע אזכיר לכם סרטון שרץ בוואטסאפ לפני כמה חודשים, היה ויכוח גדול מאוד על גשר יהודית, האם יבנו אותו בשבת או לא. כן, היה פולמוס גדול, וריית תל אביב לחצה, ואנשים כעסו, ורץ בוואטסאפ, לפחות אליי הגיע, מעניין אותי אם גם הגיע אליכם, רץ בוואטסאפ סרטון של האנשים שעובדים בגשר יהודית בשבת. הם עושים קידוש. ורואים שם את המבוגר שבחבורה, עושה קידוש, וקורא את הקידוש מהפלאפון בשבת, וכשהוא מסיים את הקידוש, אומר, מי הכי מבוגר כאן? כי צריך לשמור על המנהג שנותנים את הכוס לפי הגיל. וזה בעיניי תמונה מדהימה, מורכבת, כי אדם דתי זה מורכב לי, אבל היא תמונה מדהימה של אדם שעובד בגשר יהודית בשבת, חשוב לו לקדש, הוא גם רוצה לקיים את המנהג של לתת לפי הגיל. עכשיו, זה בדיוק הסיפור שלנו. אני רגע עוצר ושואל, כמה פעמים פגשתם טקסטים של חכמי ישראל שעוסקים במסורתיות? אני חושב שאם מסורתיות היא תופעה רחבה מאוד בחברה הישראלית,
חייבים לחזור אל חכמי המזרח כדי לפגוש את החברה ההיא שמכירה את העולם הזה, מבינה אותו, מדברת עליו, מזכירה אותו. ואני חושב שפה אנחנו בסיפור מדהים. כלומר, עומד הבריון ואומר, אכלתי, אכלתי, אבל מים אחרונים? נו, באמת. איך אני יכול לעשות מים אחרונים? ואם אני לא עושה מים אחרונים, חביבי, אני לא עושה ברכת המזון. עכשיו יש פולמוס. ומתחיל מתח בין המתפלל לבין האורח. אני לא רוצה לסבך אותנו, כי אני מאוד רוצה להספיק שלושה סיפורים ולא אחד. אז אני רק אומר לכם שיש פה המון רבדים עמוקים יותר לסיפור. משום שעל לתת חלק ליצר הרע, ליצריות שלי, תחשבו על זה רגע, זה סיפור יום כיפור עם שני הסעירים. לא סתם הבן איש חי פגע, בחר פה ביום כיפור, כי זה היום הכי קדוש, כי זה הדבר הכי חמור לאכול ביום כיפור, אבל גם כי יום כיפור, בתפיסה המקראית והקבלית, הוא יום שבו אני כמעט מלאך. יש איזו נקודה מסוימת שבו אני צריך להגיד, יש יצר הרע או אין יצר הרע היום? מי שמכיר את הדיון, כן, יש דרשה מאוד יפה, שאומרת, שטן בגימטריה 364, כי ביום כיפור אין שטן. אין יצר הרע. עכשיו, אני, לצערי, אני עד שזה לא נכון, גם ביום כיפור יש יצר הרע. לפחות לי. כן. אפשר רגע להעיר... ולשאול משהו? כן. אתה לוקח את הסיפור הזה למקום של המסורתיות, ויש לי איזה שתי שאלות, קשה לי עם זה, כי יש פה משהו שהוא עמוק יותר וחמור יותר מלהיות מסורתי. להיות מסורתי זה לפעמים שהקשר הוא קצת רופף, אבל הקשר הוא מאוד אותנטי, והבן אדם מבין שהוא חוטא, אבל או שהוא לא בדיוק מה שהם מצפים, אבל ככה הוא. ופה יש איזה מעשה שהוא נפילה של יצר הרע, זה נראה לי קצת סיפור אחר, וגם איך שזה מתחיל, זה הטקסט אצלך. כן. אז הוא כותב שזה משל. ברור, הוא מספר פה משל כדי להביע רעיון. אני שנייה אחת... אז אני שואלת על מה המשל, כדי שאולי נבין את אני אסביר על מה המשל, אבל עוד שנייה אחת, בסדר? שנייה כן. אחת אני עונה לך, אני רוצה רגע שתראו מה עונה לו הבריון. בסדר? אנחנו שלוש שורות מלמטה. ויעני בריון ויאמר, אם כן, גם ברכת המזון אומר, הוא לברך על אכילה הזו. שהקדוש ברוך הוא אסר אותה ביום זה, ורק השטן מפתה את האדם לאכול. איך יברך להקדוש ברוך הוא על אכילה הזו? אני ברכת המזון לא מברך היום. עכשיו תזכרו רגע, מה הבריון הזה עשה? בא לבית כנסת. תזכרו את זה, זאת נקודה קריטית בסיפור. והשאלה, האם כשהוא בא לבית הכנסת, אני דוחה אותו או נותן לו מקום? אומר האיש בסיפור, וזה מה שהבן איש חי בעצם מספר לנו. יפה דיברת. תאין ראוי לברר ברכת המזון האכילה הזו בפיתוי השטן שהוא יצר. מה דמות הבריון כאן? הבריון כאן הוא לא אידיאולוג. הוא לא בא להילחם בעולם הדתי. הוא לא בא להיאבק בו אידיאולוגית, הוא לא בא לומר, זה שטות, זה טעות, חופש ה... הוא חי את חייו, הוא רעב, והוא לא מתגבר על יצרו. הוא אוכל, מצד שני זה גם יום כיפור, אז הוא רוצה לבוא לבית כנסת. אמר, יש פה איזשהו אדם, שאני חושב שדווקא התיאור שלו בעיניי הוא תיאור מדויק של המציאות, כלומר, אני יודע שזה אסור, אבל הייתי רעב, אז אכלתי, ועכשיו אני רוצה, ועכשיו, ויש פה שאלה מאוד גדולה, והנה אני חוזר להקשר. האם יש ליחסיות מקום? האם יש למצב שבו אדם הוא ממש לא עושה את הדברים בצורה הנכונה, השלמה, המדויקת, המלאה? האם יש לו מקום? האורח אומר, אני לא יכול לסבול את זה. סליחה, המתפלל אומר, אני לא יכול לסבול את זה. חביבי, יום כיפור זה קדוש מדי. אתה אכלת, אל תבוא לבית כנסת. והבן איש חי רוצה לומר, ועוד רגע אני אסביר את ההקשר, באת? באת. אני לא יודע מה עשית לפני שעתיים. אני יודע מה עשית לפני שעתיים. זה לא מעניין אותי. אתה פה, אתה פה. משום ש... בחיים יש יצרים, יש דפוסים, יש לחצים, והאדם שחי אותם, הוא חי אותם, אני לא, הלוואי ולא.
שלא תבינו, הבן איש חי אומר שאסור לאכול ביום כיפור, ומדבר על זה בצורה מאוד ברורה וחדה, אנחנו נראה דוגמאות כאלה. אבל מה קורה כשבא מישהו, אין, אני זוכר את הבכנסת של אבא שלי, חצי ממנו היו אנשים כאלה. הם סיימו, כן, קוראים לזה קידוש מהסרטים. עושים קידוש ואחרי זה רואים סרט. זה החיים, זה חלק מה, זה רוב המשפחה שלי. עכשיו, השאלה מה אני עושה? והסיפור, אני רגע אומר לכם את ההקשר. ההקשר של הסיפור זה מה קורה כשהאדם מתנצל, אבל הוא לא מתנצל באופן מלא. הוא לא מתנצל בצורה מלאה, הוא לא אומר טעיתי עד הסוף. הוא מבין שהוא גם רוצה קשר, הוא מבין שהוא רוצה גם לחזור לרגע אפילו. האם אני אומר לו לא, זה לא עובד, חביבי, או שאתה כאן או שאתה כאן, או שאני אומר, זה לא בסדר מה שאתה עושה, אבל זה חלק מהחיים, אני מבין את זה שזה חלק מהחיים, ואני עוסק בעיקר, כשאתה בא, אתה בא, אני רוצה לחבק אותך, לא תראו, הסיפור הבא יהיה אפילו יותר רדיקלי מהסיפור הזה, אני אחראי על הקהילה. עכשיו, כשקראנו את הטקסטים הקודמים שלו, זה היו טקסטים מאוד כלליים, נשים, גברים, ילדים, עמך, אליטה, אבל זה אותו רעיון. אני אחראי על הקהילה. אני צריך לדאוג שכמה שיותר אנשים מהקהילה ירגישו בבית. גם אם הם באים רק לזמן מסוים, גם אם הם חטאו שעתיים קודם. עכשיו, למה הם חטאו שעתיים קודם? כי בארצות המזרח זה לא אידיאולוגי, זה ככה זה. זה מה שאנשים עושים. הם לא שומרים בצורה מלאה על כל המערכת, חלקם. אבל אני, התפקיד שלי בכל פעם שמישהו מגיע, זה לא לפתוח לו ברכת המזון ולדחוק אותו החוצה, אלא להכניס אותו לתוך התפילה. אני חושב שזה ההקשר, לא, שרה, את מוזמנת להגיד. מישהו רוצה פה להעיר? אני פתוח לדיבור. אוקיי, אז אני חושב שהסיפור הזה הוא עוד המינורי. חכו לסיפור הבא, נראה מה הוא אומר. הסיפור הבא יאמר דברים יותר חריפים אפילו, אבל בשביל זה צריך רגע ללמוד את ההלכה. בספר בן איש חי, פגשנו את הספר, הבן איש חי אומר, אסור מכוח המנהג לאכול בשר ולשתות יין בשבוע שחל בו תשעה באב, ויש נוהגים בזה מראש חודש, ויש מי"ז בתמוז. בסדר? שלוש אפשרויות, כולנו מכירים. בשר ויין מסמלים שמחה, מבטאים ארוחה יפה, עשירה. מזכיר לכם שהבריון אכל בשר ביום כיפור, יש לזה משמעות, ולא אוכלים, ופה עירנו בגדד יגן עליה, אמן, נוהגים איסור מליל שני של חודש אב, עד ליל עשירי, אני לא אכנס עכשיו לסיפורים האלה, אבל בעצם לא אוכלים, כן, מוכר בכל עדות ישראל, לא אוכלים בשר ולא שותים יין. צוין, זאת ההלכה, בן איש חי אומר אותה, אבל עכשיו בואו ניכנס לתוך סיפור של הבן איש חי, שעוסק בתשעה באב. מעשה בחכם אחד, שוב מאוד יוסף חי, שהיה רב בעיר אחת, שנכנס ביום תשעה באב לבית עשיר ושר גדול, בשביל צורך גדול של פיקוח נפש, שהיה צריך בעבור ישראל. כן? אתם יודעים שעשירים היה להם כוח פוליטי, מפתיע, נכון? לא כמו היום, שחיים בעולם דמוקרטי שוויוני, פעם לעשירים היה כוח, ו... הרב צריך לעשות איזה משהו למען הקהילה, פיקוח נפש, אז הוא הולך לבית של עשיר בתשעה באב. והאמצעו יושב על השולחן, עם אשתו ובניו. ולפניהם יש כמה וכמה מיני תבשילים של בשר, שאין מנהג לאוכלם אלא בשבת ויום טוב. וגם לפניהם יין חשוב מאוד. כלומר, יין יקר, לא יין קרמל של 17 שקל, אלא יין יין. אני מזכיר לכם, אנחנו נמצאים מתי? בתשעה באב. והיה עשיר בעל הבית בידו כוס מלא יין, ושתה אותו בפני החכם. בוא רגע נעצור כאן, זה סיפור אחר מהביריון, יש פה פער עצום בין הסיפור. דברים פה על אדם שיושב על שולחן, כשהרב דופק בדלת הוא לא נבוך, ולא פוגש אותו באיזה חדר צדדי, שב לידו, ומרים כזה את הכוס יין בפני החכם, אני חושב שפה כבר יש דמות של אדם מטריס, אדם שנאבק. אבל הסיפור מאוד מפתיע. ואחר ששתה היין, אמר לו החכם יערב ויהנה. לחיים.
חיים. ואחר כך דיבר עמו דברי דעסק שבא בשבילו, ויצא והלך. סיפור מדהים, התלמידים עמומים. ואחר שיצא, אמרו לו תלמידיו שהיו עמו, רבנו, אנחנו יודעים בבירור שאין אתה מחניף לשום אדם. וגם העשיר, אף על פי שאין אתה יכול להוכיחו על שעשה היום, מפני שהוא שר וגדול, ואם תוכחו הכרעה פה, יעשה עמך רעה וסכנה בדבר. מי הכרחך לבחו ברכה של ירה ויענה על היין, שהוא שותה ביום תשעה באב? מן הראוי, קוב לא תיכוונו, גם ברך לא תברכנו. התלמידים בסיפור, כמו אגב באגדות הש"ס, כמו אגב בסיפורים חסידיים, כמו במעשיות חכמי המזרח, התפקיד של התלמידים זה להשמיע את הקול הפשוט, הקול הטבעי, הייתי אומר האוטומטי, האינטואיטיבי, מה פתאום להגיד ירה ויענה? זה לא משפט שאומרים לאדם, שבאמצע תשעה באב עושה לחיים עם כוס יין. למה אתה אומר ירה ויענה? התשובה של החכם בסיפור, בעיניי היא מאלפת. אומר החכם, אמר להם, נתכוונתי בזה, להקטין האבון שלו. כי אני יודע בבירור שזה הגביר אינו שותה יין כל השנה כולה. כי כן ציווהו הרופא שיזיק לו היין אפילו כוס אחד. ובזה היום היין לפניו ושותה כמה כוסות. הנה זו רצת היצר שעץ אותו לשתות יום זה לעשות אבון להכעיס. וגם אני יודע שזה הגביר לא יאכל תבשיל חמין מימיו מפני הכובד שלו. וזה היום ראיתי בכלל תבשיל בשר חמין שזה מזיק לו. נמצא שהוא עושה אבון להכעיס. להרבות, אני אוסיף את המילה דווקא, ביום זה בבשר ויין אסורים ביום זה אף על פי שמזיקים לו. וידוע כי אבון שעושה אדם להכעיס הוא חמור מן אבון שעושה לתאבון עשר ידות. ולכך ברכתיו יערב היין והתבשיל, שיהיה נהנה ממנו ולא יזיק לו, כדי שיהיה נמצא אוכל ושותה לתאבון בעבור הנאתו. זה סיפור מטורף. אני רוצה רגע להעצים אותו ולשים אותו לפנינו בצורה מאוד חדה. הרב אומר, אני לא נאיבי, אני לא תמים, אני לא מבין, אני מבין הכל, אני רואה את התמונה, היא מאוד בהירה. אני אפילו מכיר את האיש, אני יודע שאסור לו לשתות יין בדרך כלל, והיום הוא שותה כמה כוסות יין מעולה. אני יודע שאסור לו לאכול בשר, וביום הזה אוכל בשר כולל חמין. עכשיו, אתם צריכים להבין, לא רק שהוא אוכל, אלא הוא אוכל מה? בשר ויין שאסור לאכול כבר לפני. כלומר, אין תמונה יותר חריפה מהתמונה הזו במובן הזה, שעומד פה אדם ואומר, אני בתשעה באב, מה תעשו לי? אני פה לידך הרב, והנה אני אוכל. ועכשיו הרב צריך להחליט מה הוא עושה. אופציה אחת זה להוכיח אותו, זה לא יעבוד. זה יזיק לקהילה. כי השיר הזה יכול לעשות משהו למען הקהילה. זה גם יזיק ליחסים ביניהם. האופציה השנייה היא מפתיעה בצורה בעיניי מאוד דרמטית. הוא אומר, תהנה לחיים, ירה ויהנה. וזה בעיניי משפט מדהים. הוא אומר, התפקיד שלי כרב זה להנמיך את הלהבות. צריך שניים לטנגו. בשביל לריב צריך שהוא ירצה לריב ואני אסכים לריב. ואני לא רוצה לריב. אני לא רוצה להיכנס לאימות. אני, התפקיד שלי כרב קהילה, זה להנמיך את עוצמת החטא. איך אני אנמיך אותה? אני אפרש אותה. במודע, באופן מכוון, אני אפרש אותה כמומר לתיאבון. יש פה שני מושגים, עוד רגע נראה אותם. מומר להכעיס הוא אדם שהיחס אליו הוא יחס חריף מאוד, כי הוא בא להכעיס, הוא בא להטריס. מומר לתיאבון, הבריון בסיפור הקודם מה היה? מומר לתיאבון. אז הסיפור עוד היה פשוט, הסיפור הזה הרבה יותר חריף. בסיפור הזה הבן איש חי אומר, התפקיד שלי כרב. אבל שימו לב, הוא אומר את זה רק אחרי שהוא שותה. הוא לא אומר לו את זה לפני. אחרי שהוא כבר שתה, אז הוא אומר שלא יכאב לך בבטן, שלא יעשה לך קלקול קיבה, שיהיה לך נעים היין ששתית. הוא לא רוצה לאפשר את הפעם הבאה. הוא לא רוצה לעודד אותו לחתות. הוא אומר, הוא כבר חתה, עכשיו יש לי שתי אופציות. אני רוצה רגע שנחשוב על זה, כי זה בעיני אמירה מאוד מאוד דרמטית, סיפור מאוד חריף.
זה סיפור שבו הרב, יש פה מבחינה ספרותית, תופעה מאוד יפה, שהרב מסביר בתחילת ההסבר, זה נשמע יותר גרוע. זו תופעה מאוד מעניינת. בן איש חי, אמרתי לכם, הוא איש של פרודיות, ואני חושב שהוא מאוד אהב את הכלי הזה, אני מכיר אותו מכמה סיפורים שלו. הרי כשהרב מתחיל להסביר, אז ההסבר הופך את הסיפור ליותר גרוע. מה הם ראו? הם ראו איש שותה יין ואוכל בשר. עכשיו, מה הרב מספר להם? שבשר לא טוב לו. שיין בריאותית אסור לו לשתות, ובכל אופן הוא שותה. מה יותר חמור מ... כשהרב מתחיל לדבר, הסיפור נראה יותר גרוע. יותר מטריס, יותר מכעיס, יותר מלחמתי. אבל הבן איש חי ממשיך, הרב בסיפור, ממשיך את הסיפור, ובעצם אומר, רגע, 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 לי יש כוח להשפיע על הסיטואציה. האם אני רוצה... עכשיו, זה לא אומר שהבן איש חי מסתובב עם איזושהי תפיסה שהכל בסדר. יש לו ספרי הלכה, הוא דורש דרשות, הוא אומר דברים מאוד ברורים, הוא מגדיר מה מותר ומה אסור, הוא מאוד גם ביקורתי, שלא תחשבו שבכל הסיפורים הוא סבא נחמד כזה. יש לו גם ביקורת חריפה. אתן לכם דוגמה מאוד יפה, הוא נותן דרשה על זה שצריך ללבוש ציצית מצמר. זה דאורייתא, זה המצווה המעולה. הדרשה עושה רושם גדול, ובמוצאי שבת, חלק מהאנשים הולכים לקנות בדי צמר כדי לתפור בהם ציציות, וחלק מהאנשים לא הולכים. הולכים אחרי כמה ימים ולא הולכים, והבן איש חי מבקר אותם. מבקר אותם, זה מחברים. יש פה הזדמנות לעשות מצווה כמו שצריך, מצווה גדולה. זה לא שהוא כל היום רק מפרגן. אבל הסיפור הזה הוא סיפור שמבטא איזושהי אמירה מאוד חזקה, שלרבנות יש כוח. תחשבו על זה במושגים של הורות, אולי זה יהיה יותר קל. הילד צועק, יש לי ילדים עכשיו בגיל הנערים, אז טריקת דלת זה תופעה שכיחה בבית שלי, כלומר בבתים של אחרים, אצלי כמובן הכל על מי מנוחות, שמח ונינוח, אבל האם אני, כשאני שומע טריקת דלת, אני יוצא למלחמה, האם אני יכול לנהל את זה אחרת, מתי אני מבקר, מתי אני מחליק? הרב לא חייב לבחור באופציה של ביקורת ותוכחה בכל רגע, הוא בהחלט, אני רואה פה כמה צ'אטים, הוא בהחלט יכול לומר, כן, הוא בהחלט יכול לומר את הדברים בצורה אחרת, ולפעמים המצב הזה, שבו הוא אומר ירא ויהנה, הוא מצב שבו הוא מנמיך את הלהבות. עכשיו, אפשר לקרוא את הסיפור, כסיפור מאוד מאוד מניפולטיבי, כלומר, הוא צריך משהו מהעשיר, אז הוא אומר ירא ויהנה, הוא לא היה אומר את זה למישהו אחר. אני לא חושב שזה נכון. כי הוא אומר את זה לציבור. זה סיפור שהוא מספר בבית הכנסת לקהל, מעשה ברב אחד שבא הוא פגש עשיר בתשעה באב. אני חושב שבזה האמירה היא אמירה ציבורית. אנחנו נפעל ביחד. אני יציע לכם חבל, אני אנסה למשוך אתכם לתוך העולם של המסורת, לתוך העולם הרוחני, לתוך העולם של התורה והמצוות, ומי שיעלה, יעלה כמה שהוא יכול, ואני גם אחראי לאלה שעלו רק קצת, או לאלה שאפילו לא עלו. עכשיו תזכרו, השיר הזה הוא בעד הקהילה, הוא רוצה לעזור לה, הוא לא אדם שניתק כל קשר עם הקהילה, אבל הוא בהחלט מטריס פה, אני רואה פה המון הערות על הספר חוקי הנשים, כמובן זה חלק מהתפיסה המשכילית שלו, דיברנו על זה קצת סביב פח הססון, בהחלט יש פה איזו תפיסה שקשורה גם להשכלה, שקשורה גם למציאות שבה הוא מסתכל מימין ומשמאל, הוא רואה שהתפיסה המסורתית הבסיסית, שכולם נמצאים באותו בית כנסת, באותה חמולה, באותו עולם, התפיסה הזו נפרמת, המציאות הזו נפרמת. עכשיו השאלה מה התפקיד שלך? האם התפקיד שלך זה להציב גבול, לסגור את הדלת, להגיד, אני ומי שאיתי, אני סוגר פה את ה... אני יוצר קבוצה חזקה, אבל סגורה, או שאני דווקא מרחיב את הכנפיים, ואני מנסה ליצור מצב שבו כמה שיותר אנשים שייכים לקהילה, גם אם הם באים רק ביום כיפור בצהריים אחרי שהם אחרי. זו תמונה מאוד חזקה, ו...
אני חושב שבאמת הבן איש חי מוביל פה מהלך. זה לא מקרי, זה גם לא רק שני טקסטים. עוד רגע, תראו, אני אביא עוד סיפור, הזמן רץ. ובאמת, אני רואה פה שאלה איך הוא דיבר בלי רמקול, איך שמעו אותו אלפי אנשים. אני באמת לא יודע, אבל מי שראה את בית הכנסת בתמונות, לכביר בבגדד, יש שחזור שלו במוזיאון יהדות בבל, אז הוא בנוי בצורה שיש כמה הדרשן באמצע, הוא לא בהתחלה, וכולם שורות לפניו, אלא הוא עומד באמצע, ויש חללים, כן, כמו הייתי אומר, ריבועים של X0, הוא יושב שם באמצע, אני חושב שזה מאוד עזר, וגם היה לו קול גבוה. יש מסורות כמובן שהקדוש ברוך הוא גם סייע לו מאוד בעניין הזה. אני רוצה לקרוא איתכם את הטקסט הבא, כדי שתראו עד כמה הדברים מכוונים. רק רגע. אכן. מצוין. תראו, אני רק רוצה שתראו רגע שהבן איש חי בטקסטים אחרים מדבר על מומר להכיס מומר לתיאבון, ועושה הבחנה, מי שמומר להכיס X, מי שמומר לתיאבון Y, שהוא דן בשאלות הלכתיות, הוא הרבה פעמים נאמן להגדרות ההלכתיות. אבל כשהוא פוגש את האנשים, הוא צריך להחליט מה הוא עושה. אני לא אקרא את הטקסט, מי שיוצא אחרי זה אני אשלח לו, אני רוצה להגיע לטקסט הבא, שהוא בעיניי טקסט מאוד מעניין, מאוד מאוד חשוב, אני רגע רואה את השעון, אז אני אבחר דווקא בטקסט אחר, שבעיניי הוא יעזור לנו. שתי שאלות מהספר רב פעלים. רב פעלים הוא ספר משמעותי בפסיקת השו"ת שלו, הוא מקבל שאלות מכל העולם, כמובן בגדד, עיראק וכו', ארצות המזרח, ארביסטן מה שקוראים, כמובן גם פרס, סוריה, לבנון, ארץ ישראל, קצת אשכנז, הרבה מזרח רחוק. סין, סינגפור, בומביי כידוע מההרצאה הקודמת לפח הססון, שקהילה מזרחית, שאלה מהרי ג'ינה. אני לא יודע מה זה ג'ינה, אני לא הצלחתי להבין מה זה. במחקר הרבה סבורים שזה סין, אני לא יודע להסביר. יש עיר אחת שאין בה אלא כהן אחד, והכהן הוא מחלל שבתות. דהיינו שהוא כותב ביום השבת, אם מותר לישא כפיו להעלותו לספר תורה עמו. וכן יש לשאול גם כן, אם אין בעיר הזאת אלא לוי אחד והוא סרסור של זונות, אם מותר להעלותו לתורה. קודם כל התמונה המציאותית, אנשים, חיילי שבתות, סרסורים של זונות, רוצים לעלות בשבת לבית כנסת. השאלה לא תהיה אם הוא לא רצה לעלות, זאת אומרת, אם הוא לא בא לבית כנסת והוא לא שואל, אז זה לא יקרה. זאת אומרת, התמונה, באמת תמונה, ועוד יש לשאול בעיר זו, יש מין אומה, אולי קהילה, שקוראים אותם ג'רמן, אני לא יודע מה זה אומר, גרמנים, אז מה זה ג'ינה? אני לא ממש יודע. והם מחללי שבתות. אם מותר להעלותם לספר תורה, אפילו לחובת היום אם לא, יורנו המורה. שאלה מאוד דרמטית, שבמדינת ישראל היום, ודאי המציאות היא כזו, אצל, בהרבה בתי כנסת, ודאי בתי כנסת ספרדים, ברחבי הארץ, ואני רוצה לקרוא איתכם את סוף התשובה, תשובה אחרת, כי יש שתי תשובות שעוסקות בזה, ואני רוצה לקרוא איתכם את התשובה, כי אני חושב שהיא מאוד תבהיר את התפיסה שלו. מה ששאל השואל, שיש בעיר מנומה שקוראים אותם ג'רמן, והם מחללי שבתות בפרסיה. תמייני מן השואל, דאלוהים ישראלים גורים, למה חושב אותם אומה אחרת? קודם כל הוא שולל את המחשבה שקבוצה, כבר לא מדברים על יחיד, שמחללים שבתות בפרהסיה, לא ביחיד, הם כאילו בחוץ. לא, מה פתאום, למה אני תמה עליך שאתה חושב שאם יש קהילה שלא שומרת שבת בפרהסיה, היא כבר לא בפנים, היא בפנים. ולזה נשיב, כיוון שמחללי שבתות בפרהסיה, כבר כתבנו לאל דחשוב מומר לכל התורה כולה. ולכן נראה דהן להעלותם לתורה. אך אם יש איבה ומחלוקת, עברתי לשורה הירוקה, בזה, יעלו אותם לספר תורה אחר חובת היום בדילוג. ואם ירצו לעלות מכלל חובת היום, ואיקה איבה ומחלוקת, יעלו אותם. אך החזן חוזר וקורא לעולה הבא אחריהם, מה שקרה להם, ונמצא עלייה זו אינה כלום ולא נכנסו בחשבון העולים.
עכשיו, התשובה הזו בעיניי היא תשובה מאוד משמעותית, אני רוצה רגע להסביר אותה. בהלכה הקלאסית, מחלל שבת בפרסיה, הוא כופר בכל התורה, וממילא הוא בחוץ. צריך לחשוב שלפני 500 או 2000 שנה, אדם תמיד היה שייך לקהילה, ואם הוא מחלל שבת בפרסיה, אז הוא בעצם שבר את הכלים והוא בחוץ. אבל העידן המודרני הציב יהודי מחלל שבת בפרסיה, שרוצה להיות יהודי, ששומר על יהדותו באופן כזה או אחר. ועולם ההלכה החל לעסוק בשאלה, מה עושים מחלל שבת בפרסיה בעידן המודרני? יש קבוצת פוסקים, למשל הרב משש באלג'יריה מרוקו, או למשל הרב חיים הירשנזון, או הרב רדץ הופמן בגרמניה, הרב הירשנזון באמריקה, שבעצם אמרו, תשמע, חלל שבת בפרסיה בעידן המודרני, זה לא שבירת הכלים. בוא נהיה ריאליים, המציאות השתנתה, זה לא המחלל שבת בפרסיה של ימי הגמרא. זה הרבה יותר דינמי ורח. בוא לא, אבל שימו לב, הבן איש חי לא חושב ככה. הבן איש חי מתקשה מאוד להתיר למחלל שבת בפרסיה לעלות לתורה. הוא נאמן לפסיקה של האש של אברהם, לא נעסוק בזה עכשיו, שמי שמחלל בשבת בפרסיה לא צריך לעלות לתורה. אבל שימו לב למשפטים שהוא שוזר פה בפסיקה. אז הוא אומר, נראה, אני קורא את המשפט הצהוב, תן לעלותם לספר תורה. אבל המשפט הירוק, המשפט הבא אומר, אם יש שבה ומחלוקת בזה, יעלו אותם לספר תורה אחר חובת היום בדילוג. ואחרי זה במשפט הבא, ואם ירצו לעלות מגלל חובת היום, ואיקה איבה ומחלוקת, מה זה ואם איקה איבה ומחלוקת? אם הם כועסים, אז מה, שיחסו. מה, אתם חללים שבת בפרסיה, מה אתם רוצים מאיתנו? אתם באים לבר מצווה ורוצים לעלות לתורה? סליחה, לא בבית, לא בבית ספרנו. לא, זה לא מה שהבן אישך אומר. הבן אישך אומר, מצד הדין, באמת הם לא צריכים לעלות לתורה. אבל אני לא רוצה שהקהילה תתפרק בבית הכנסת. יש לי איזו אחריות, אז אני מחפש את הגמישות שלי. אני לא גמיש כמו אחרים, ואומר יעלו והכל בסדר. לא, אני חושב שזה לא בסדר. אני מציב גבול. אני פועל בתוך העולם ההלכתי, ומבחינתי זה הגבול. אבל אני מוכן למצוא גמישות מסוימת, כי אני רגיש לאיבה. אני רגיש למחלוקת. אני רגיש לזה שאנשים ירגישו בחוץ. אני אמצא פתרונות, יעלו בדילוג. דילוג זה אומר שהם עולים קטע שהוא לא מהשבעה עולים. הם יעלו והקורא הבא יקרא את אותו קטע. אני אכבד אותם, יעלו לתורה. אבל אני לא יכול לתת להם מעמד באמת שלם כמחללי שבת בפרסיה. שימו לב למוטיבציה הקהילתית שלו. לרב יש תפקיד, הוא צריך לאזן בין ההלכה לבין החיים, בין הדרישות של התורה, בין הדרישות האידיאליות, בין ההלכה כפי שהוא מבין אותה, לבין המציאות. עכשיו, אפשר ליצור עולם הלכתי מושלם שהציבור לא איתו, אפשר ללכת אל הציבור ולאבד את ההלכה, והיכולת לנהל את שני הכתבים יחד היא מלאכה מורכבת מאוד. אני חושב שפגשנו היום, ויש עוד טקסטים שאת חלקם לא יכולנו לקרוא היום, פגשנו היום את חכם יוסף חיים אומר לנו, אני רב של קהילה, אני רב של קהל. ואני שם לנגד עיני את הקהל. זה נכון כשאני בונה את הדרשה ובוחר לספר סיפור או לדרוש, או להגיד, זה נכון ברטוריקה, בצורת הבאה, וזה נכון גם בדינמיקה. יש לי תפקיד. ואני חושב שהאמירה הזו יושבת היטב אצל רבים מחכמי המזרח. זה לא ליברליזם, שימו לב, זה לא תפיסה פלורליסטית, במובן שכל אחד יש לו את האמת שלו. יש פה תפיסה, הרב חושב שיש אמת, הרב חושב שיש הלכה, אבל התורה צריכה להיות תורת חיים, אז היא צריכה להיפגש עם החיים. וכשהיא פוגשת את החיים, קורה לה משהו. היא צריכה להתגמש, היא צריכה להתפתח, היא צריכה להבין את גבולותיה, היא צריכה לדעת איפה ללחוץ ואיפה לשחרר. אני חושב שהתמונה הזו שפגשנו היום, היא תיאור חשוב מאוד שחכמי המזרח, רבים מהם, לא כולם, לא כל הזמן, והבן איש חי בעצמו, מובילים את הדרך הזו, ואני חושב שזאת קריאה מאוד משמעותית לחברה הישראלית. אנחנו זקוקים לשיח כזה, שיח שהוא מחפש קשר למסורת,
אני אומר את זה גם לציבור, אנחנו צריכים לחפש את הקשר למסורת, כולנו. מצד שני, תפקיד הרבנות הוא גם למצוא את הדרכים, לחבר, ולפעמים גם למצוא דרכים חדשות, כדי לחבר בין הציבור, שחלקו לא באופן מלא ושלם, נמצא בתוך הסיפור, ולהרחיב את הכנפיים, כדי ליצור קהילה אחת גדולה, משמעותית ועוצמתית. אם מישהו רוצה להעיר הערה אחרונה לסיום, אני מאוד אשמח. אני חושב שדמותו של חכם יוסף חיים באמת צריכה להישמע יותר ויותר בציבוריות הישראלית כאמירה משמעותית. כן, אני שואל שאלה הרב. כן. לפי מה שאמרתם, הוא נפטר ב-1906. תשע. 1909. יפה. אז מה היחס שלו היה לעלייה לארץ ישראל ולציונות? שאלה מעולה, הוא לא דיבר על הציונות בכלל, הוא ישב על הגדר. על ארץ ישראל הוא דיבר המון, ועלה, עשה ביקור, זיירה זה נקרא, ביקור מאוד משמעותי, ב-1869, כתב טקסטים רבים על גאולה ועל ארץ ישראל, אבל לא דיבר על הציונות בכלל, לא התערב בשיח הציוני, שמר על סוג של עמימות, ערפול, לא התנגד ולא תמך. אני לא יודע להסביר עד הסוף, אני בעצמי עכשיו בדיוק חוקר את הנושא הזה, על זה אני לא יכול לומר הרבה כרגע. זה די מוזר, כי אם למשל הוא תמך בכל ישראל חברים ובכל זה, אז איך יכול להיות שבזה הוא לא נגע? שאלה מעולה, אתה בדיוק מסביר, אתה למדתי באוניברסיטה, שמחקר טוב מתחיל בשאלה טובה, והגדרת את השאלה מצוין. זאת שאלה שמטרידה, אני מקווה שבמהלך השנה, אני באמת עסוק בה, מנסה למצוא טקסטים שעוסקים בזה, מקווה מאוד שיהיה לי מה לענות לך בפעם אחרת, לא בטוח. ועוד שאלה אם מותר לי לשאול. כן, חבר. על רוב הפסקים, חלק גדול מהפסקים שלו זה על פי הקבלה, והוא נגרר אחרי הפוסקים האשכנזים. והוא שבר מסורת ארוכה מאוד של חכמים שהיו, ולמה הוא יעשה את זה? האם הוא חשב שהשיטה שלהם היא יותר טובה או יותר מדויקת, כי הוא פשוט שבר את כל המסורת שהייתה? אתה צודק אך לא מדויק. אני אקדיש הרצאה שלמה לפולמוס הבן איש חי והרב עובדיה והרב מרדכי אליהו, ואז אני אפתח את הסוגיה הזו. כרגע, בשעה הזו, אני כבר לא יכול לענות על זה. אני אקדיש לזה מפגש, בעזרת השם. שכוח גדול, חזק וברוך. אני חושבת, חזי, שאפשר עוד לשאול המון ולהעמיק המון, והשארת לנו טעם של עוד. לא נשאל עוד שאלות, כיוון שבאמת השעה מאוחרת. ואני מאוד מעריכה את זה, כמה שהדמות יותר קרובה אליך, יותר קשה לתמצת אותה. הצלחת להביא צד מאוד מאוד מעניין, דרמטי, כמו שהגדרת את זה, ביחס של הבן איש חי באמת לרחוקים. אז תודה רבה. אלא אם כן יש עוד מישהו אחד, אתה רוצה לתת עוד שאלה אחת? עוד שאלה אחת אפשר, בשמחה. אני רואה שבשעה 22:00 אין הרבה שאלות. יש סיפור של הבן איש חי לקראת השינה? לא, אין לי איזה משהו ככה. על חלומות? על חלומות. אני אספר משהו נחמד. או, מצוין. אז זה סיפור של... רגע, שרה מדברת. מה? רק רגע, שרה מדברת, שנייה. שהתלמידים שמעו את הבן איש חי במוצאי שבתות, לומד בעליית הגג, והיה נדמה שנמצא שם עוד מישהו, שומעים אותו לומד בקול. אז בגלל שזה היה כל פעם במוצאי שבת, יצא שמועה שהבן איש חי לומד עם אליהו הנביא בכבודו ובעצמו בעליית הגג. יום אחד, כמובן שאני מספר את הסיפור הזה מפיו של חזי, כן? שלא תבינו נכון. יום אחד הגיע מוצאי שבת, ושומעים שוב את הקולות של השניים שלומדים,
ואומרים, יאללה, מישהו חייב לעלות למעלה, לעליית הגג, מהר מהר, ולראות את אליהו הנביא, יספר לנו מה קורה שם. מסתכלים ימינה ושמאלה, מי הכי טוב? שהרבני. הוא זריז, מהר, יאללה, שים טיל במדרגות, יפתח את הדלת, תגיד לנו מה אתה רואה. שהרבני לא מחכה רגע, רץ במדרגות, רוצה לפתוח את הדלת, בום, נפתח את הדלת. מי פותח לו את הדלת? הבן איש חי. שהרבני כולו מתפדע, איש חי, מה כבודו עושה פה? אז הוא אומר לו ככה בגינגום, באתי לראות את אליהו, חשבת איתו. אז אומר לו הבן איש חי, את אליהו הנביא לא פוגשים בריצה. פוגשים מדרגה אחרי מדרגה, בנחת, תעלה במדרגות עד שתגיע. זהו, אז זה סיפור לפני השינה. שהזכיר לנו שבאמת גם את דמותו של הבן איש חי לא אי אפשר להקיף בריצה, נעשה את זה מדרגה אחרי מדרגה. נכון. סיפור מקסים. תודה רבה לכולם, וניפגש בהרצאה בשבוע הבא.